הפרויקט הזה הוא פרויקט מחקרי בהנדסת מערכות, מאפשר לנו לחקור נושא מסוים ולעבוד עם סטודנטים מצוינים כדי לעשות את זה ביחד כסגל. הרעיון זה לחקור כלים שנתמכים בשיטות מוכרות כדי לאפשר למדל ביעילות את המערכת הכוללנית. בעיה אחת של מערכת מאוד מורכבת, מונוליטית, אבל עם הרבה מאוד מרכיבים. השני זה מערכת שיש לה קומפוננטה אחד של מורכבית בינוני, אבל שהיא יש לה הרבה מאוד מופעים. לנסות לברר מה היתרונות ומה הקשיים או האתגרים למדל מערכת באמצעות כלים ושיטות מוגדרות. האתגר המשמעותי היה שאנחנו בעצם לא באים מסביבת העבודה של מטלאב. יצאנו להתעסק קצת עם מטלאב, אבל לא ברמה שיכולנו לבוא וישר לצלול לתוך העולם הזה. האתגר השני היה בעצם למידת הכלי החדש, שהיה בתהליכי פיתוח ועדיין נמצא בתהליכי פיתוח. משהו בשלושה כלים, בעצם בסיסטם קומפוזר, בסימולינק ובסטייט פלואו, כאשר השתמשנו מן הסתם גם בקוד עצמו של מטלאב. מטלאב נותנת לנו שילוב של שלושה כלים שונים בתוך תוכנה אחת, אשר בעצם נותנת לנו את השילוב האולטימטיבי עבור מהנדס המערכת, שמצד אחד מכין את הארכיטקטורה הכללית של אותו פרויקט, ויכול להגדיר, לרדת ברזולוציה ממש עד הגדרת הרכיב עצמו. היתרון של השילוב של הכלים של System Composer, State Flow, Simulink, זה בעצם שאנחנו מצד אחד יכולים להגיע לארכיטקטורה מאוד מפורטת עם רמת ירידה לפרטים מאוד גבוהה, ומצד שני אנחנו יכולים גם לבצע סימולציות, אם זה ברמת תת קומפוננטה ואם זה ברמת המערכת כולה. השילוב של XAM עם ה-System Composer נדמה לי קיבל את הציון הכי טוב מבחינת הנוחות והאפקטיביות של העבודה. זה דבר שאני רואה בו יתרון גדול מאוד לכלי מידול כזה. יש בו את כל הדברים שאתה מצפה מכלי מידול. יש לו look and feel מודרני, שאין מחויבות לפורמליות מלאה מהרגע הראשון, שזה דבר מאוד חשוב במידול. החוויה הייתה מאוד נעימה. קודם כל הרגשתי שמטו באמת מלווים אותנו בכל שלב ושלב בדרך. תמיד היה לנו עם מי לדבר, אבי אסף פה היה זמין לכל שאלה תמיד, לא משנה מתי. לכלי המידול System Composer יש יתרון מאוד מובהק, אשר מתבטא בהתממשקות שלו אל הכלים השונים בתוך תוכנת המטלאב. למעשה מציב את מטוורקס ביחד עם התוכנה, עם תוכנת המטלאב, בקדמת הטכנולוגיה בכל נושא הנדסת המערכות. התובנה העיקרית שהגעתי אליה זה שיש יתרון מאוד משמעותי שכל המערכות וכל סט היכולות והצרכים שלי נהנים בכלי אחד שהכל מתממשק בו והכל כאילו למעשה מרגיש במהלך העבודה ככלי אחד. בכוונתנו לעשות מחקר המשך. כשאדם לא צריך לבצע בעצמו את משהו, אז הכל נראה לו אפשרי. ברגע שהוא צריך להפשיל שרבולים ולגעת בדברים בעצמו ולעשות, אז מסתברים לו כל הקשיים וכל האתגרים, וזה טוב כי כלי כזה כמו System Composer, הוא נותן את ההזדמנות הזאת להפשיל את השרבולים ולהתחיל לנסות לגעת בדברים ממש.